שלום לכולם, אני שלי עופר וברוכים הבאים לשיעור הראשון שלי בנושא אדובי פלאש פרופשיונל CS6. המקצוע שלי הוא מפתח פלאש ומפתח אתרים, כמו כן אני מורה פרטי באזור נתניה והסביבה ומדריך לנושאים הללו. נתון חשוב שכדאי שתדעו על פלאש זה שיש לו ביקוש אדיר היום בשוק, במיוחד בישראל, ומחפשים מפתחי פלאש אקשן 23 בכל מקום, וגם אנימטורים של פלאש, והגעתם למקום הנכון אם אתם רוצים להתחיל מקצוע חדש או להתחיל ליצור תחביב חדש של אפליקציות לאייפון, אנדרואיד או כל דבר אחר, אפילו לפייסבוק דרך אגב. טוב, בטח שמתם לב שאני כרגע עובד על CS6, למרות שיש כיום בשוק Creative Cloud 1 ו-Creative Cloud 2, אבל השינוי ביניהם הוא מזערי ביותר, ככה שאתם לא צריכים לחשוש, ואתם יכולים לעבוד עם הסרטונים האלה גם אם יש לכם את ה-CC החדש. הדבר היחידי שאולי תרצו לעשות זה לשנות את הצבע של התפריטים לאפור כמו אצלי, את זה אתם עושים ב-Edit, Preferences, ואתם תראו כאן שיש לכם בחירה, אצלי זה כרגע CS6, אבל אצלכם תראו שבחירה בין Darkness ל-Light, מין חלון דומה לחלון כזה. אז בואו נתחיל. טוב, אז כמו שאתם רואים, זה העמוד הראשי שפלאש פותח כאשר אנחנו פותחים אותו. יש כאן שתי אזורים חשובים. האזור הראשון זה Open Recent Item. קבצים ששמרתם בעבר, תוכלו לפתוח אותם מכאן, בקלות. אם יש לכם כל מיני פרויקטים שאתם עובדים עליהם, אז בדרך כלל לכם כאן רשמה של כמה פרויקטים, כמה קבצים. וכמובן האזור הזה שבו תוכלו ליצור את הקובץ שלכם. בדרך כלל אנחנו נלחץ כבר ישר על ActionScript 3, אבל שימו לב שאתם כבר יכולים לפתח היום דרך פלאש לאנדרואיד וגם לאייפון. למי שמתפלא, אז כן, פלאש יכול לפתח אפליקציות לאייפון ולאנדרואיד. ואני אציג את זה גם בשיעורים שלי. אז כרגע בואו נפתח קובץ חדש של ActionScript 3. אז הדבר הראשון שאנחנו הולכים לעשות בעצם, זה להציג לכם את התפריטים. הדבר הכי חשוב זה לשמור קודם כל את הקובץ, הולכים לפייל, save as. תן לו שם. אוקיי. עכשיו אני רוצה להציג לכם את הדבר שנקרא כאן, זה בעצם סביבת העבודה שלכם. אני ממליץ לכם לעבור לדיזיינר. בטח בדרך כלל אתם תראו את הסביבת עבודה כבר על אנימטור או על קלאסיק. הכי טוב זה לעבור לדיזיינר ולנסות לשנות את כל התפריטים ואת כל ה-UI שלכם לאיך שזה נראה אצלי, כך שלכם יותר קל לתרגל את זה. פשוט מאוד גוררים את החלונות ומושכים אותם לאזורים שאתם רואים כאן. אז יש לנו את הטולס, Properties, Library, Project, Align, Info, Transform, Color. שימו לב שאם חסר לכם אחד מהתפריטים שאתם רואים אצלי, אחרי שלחצתם Designer, תלכו ל-Window ותוכלו לפתוח את התפריט הנעלה. זהו, לאחר שאתם מוכנים כמו אצלי, נתחיל לעבוד על הפלאש. אוקיי, אז דבר ראשון שאנחנו יכולים לראות זה Tools. בטולס אתם בעצם יש לכם את כל הכלים שיש כמעט בכל תוכנת ציור או תוכנת עיצוב, מציור קווים. עוד שנייה אני אסביר לכם, אתם אומנם נראה לכם שעשיתי את אותו הפעולה, אבל זה שתי פעולות שונות, עוד מעט תבינו למה. ריבועים, שימו לב שאם יש חץ שחור כזה קטן מתחת לאובייקט שאתם לוחצים עליו, אז זה אומר שאפשר ללחוץ עליו כמה שניות ויפתח לכם תפריט נוספת. כמובן אפשר לבחור צבעים ועוד. אחר כך אנחנו נעבור בדיוק על כל הכלים ותבינו מה הם עושים. למטה יש לנו Properties. Properties תמיד מתייחס לעצם שאני לוחץ עליו. לצורך העניין עכשיו לחצתי על העיגול, אתם יכולים לראות שהוא מסומן, כתוב לי Shape, אני מקבל את הנתונים על העיגול שלחצתי עליו. אם אני לחץ על הבמה, אני אקבל את הנתונים הכלליים על כל הבמה, על הגודל של הבמה, כמה זמן ריצה של הסרט בדומה לסרטים, כרגע זה 24, תמיד מומלץ גם לשנות את זה ל-30. אה,
זה לפרופרטיז וטולס. למעלה אתם יכולים לראות את החלון טיימליין, אחד החלונות החשובים. כרגע אני אמצא על פרם אחד, כשאני לוחץ עליו אתם יכולים לראות שכתוב פרם אחד, על בלר אחד. אם אני רוצה לייצר לר נוסף אני לוחץ כאן, ואתם יכולים לראות שיש לי כמה לרים. צורך העניין, אם אני אצייר כאן עיגול בכוונה כחול, אז יש את הלר מתחת ללר אחד, תוכלו לראות שבעצם העיגול עבר מתחת. אני מלא אותו מעל, הוא יהיה מעל, אני רוצה למחוק אותו, אני אלחץ כאן. זה אזור חשוב, אנחנו נעבור עליו בהמשך הסרטונים. נוסף, דברים נוספים, זה library. אם אני מוסיף תמונות, מייצר לעצמי מובי קליפים, או כל דבר אחר, אני אראה את זה בלייברי כאן. אליין, מאפשר לי לעשות אליין לעצמים ביחס לבמה או ביחס לעצמים אחרים. עכשיו בכוון אני אראה את זה ביחס לעצמים האחרים, אז אם אני רוצה להגיד שהם שתיים יהיו באותו גובה, פשוט לוחץ על הכפתור כאן. אוקיי, זה פשוט וכאן. וכמובן שיש לי את הבחירת צבעים היותר מורכבת, שאני יכול לבחור איזה צבע שאני רוצה בשביל העצמים שלי. אוקיי, אז דבר ראשון שאני רוצה לעשות עכשיו זה להציג לכם שתי כלים, את הכלי של הברש והכלי של הפנסל, על מנת שתבינו את הבסיס של פלאש. אז אני אמחוק עכשיו את כל מה שיש לי כאן בבמה, אני פשוט אחזיק את העכבר, ירד למטה עד שאני מסמן את כל האזור שאני רואה, וילחץ דילט במקלדת. אוקיי. אז אני עכשיו בכוונה אצייר עם הברש טול. שימו לב שהמצב אובג'קט דרוינג לא לחוץ. כרגע זה לחוץ. כרגע זה לא לחוץ. תשאירו את זה במצב הזה שזה לא לחוץ. אני כרגע מצייר איתו. ואני מצייר עם הפנסל. האייקון של העיפרון. אוקיי, שימו לב לשתי דברים. עכשיו שאני אסמן את מה שיצרתי בברש, קודם כל תוכלו לראות שהוא צבע לי אותו בכחול, צבע של הפיל קולור, ואת מה שצרתי בפנסל הוא צייר לי מה שנקרא סטרו קולור. שימו לב שמה שציירתי בברש, המצב סטרוק הוא לא לחיץ, אני לא יכול לחוץ עליו, והוא במצב שייפ. לעומת זאת, כשאני לחץ על הסטרוק, שימו לב שגם רק חלק סומן לי, אם אני לחץ פעמיים כל הסטרוק יסומן לי. עוד שנייה תבינו איך הפלאש עובד במצב הזה. בכל מקרה שימו לב שכרגע כן הסטרוק, כל האופציות שלו פתוחות לי בפרופרטיז. אוקיי, אני יכול לעבות אותו או לצמצם אותו. בנוסף אני יכול לעשות כל מיני דברים שקשורים לסטרוק, לעשות אותו מקווקו, נקודות ועוד. עוד שנייה תבינו למה פלאש עובד ככה ואיך זה עובד. אז דבר ראשון שאנחנו הולכים לעשות זה לשמור, הולכים לפייל סייב. תמיד תזכרו, תמיד אחרי 5 דקות, 6 דקות העבודה שאתם עושים, תלכו לפייל, תעשו סייב, זה חשוב. על מנת שהקובץ לא יסגר לכם, או התוכנה תסגר לכם, ותצטרכו להתחיל עוד פעם מחדש. אז אני הולך למחוק הכל, כמו שמחקתי קודם. סימנתי את הכל, חץ דילט על המקלדת. ובכוונה הראיתי לכם את הברש ואת הסטרוק, את הפנסל טול, על מנת שתוכלו לראות את הבסיס של כל פלאש. אז בחרתי את הריג טנגל טול. אני גם כמובן יכול לחוץ הרבה זמן ולבחור אובל טול או ריג טנגל. בחר עכשיו את זה. שימו לב שאובג'קט דרוינג המצב שלו יהיה באוף, כמו שהוא אצלי עכשיו. סטרוק, אני גם צייר אותו על 5 כדי שתוכלו לראות את הסטרוק. שימו לב. ציירתי את הריבוע, שימו לב מה נוצר לי. אם אני לוחץ עכשיו על אזור התחלת, אנחנו יכולים לראות שזה שייפ. שימו לב שפלאש מתנהג אליו כאילו הוא משהו נפרד. שמים לב? עכשיו אם אני אעזוב אותו ולחץ עליו עוד פעם ויזיז אותו, שימו לב שהוא גם מחק לי. זה חלק מהתכונות של פלאש, אחר כך תראו את היתרונות של האופציה הזאת. אם אני לחץ על הסטרוק מסביב, שימו לב מה קורה. אם אני לחץ רק פעם אחת, הוא מודד לי רק אזור אחד של הסטרוק. כמו שאתם רואים, גם כאן יש לי את כל הפרופרטיז של סטרוק, את העובי של הסטרוק וכו'.
למי ששואל איך אני בוחר את כל הסטרוק, אז אני מגיע אליו, שימו לב שזה כזה הופך למצב כזה של חצי זווית כזאת, אני לחץ עליו פעמיים, ואז בחרתי את כל הסטרוק. אם אתם רוצים לבחור את כל השייפ, אתם פשוט לוחצים עליו פעמיים, ואז הוא יבחר לכם את כל השייפ. טוב, אז אני רוצה להציג לכם כלים נוספים שיש לפלאש, בזריזות, מה שנקרא. אז אני אבחר פעמיים, על ידי לחיצה פעמיים בעכבר את האובייקט שציירנו קודם, את המלבן. לוחצתי דילט כדי למחוק אותו. כלי הראשון שאני רוצה להראות לכם זה כלי שנקרא Line Tool. הוא בעיקרון מה שהוא עושה, הוא מצייר לנו סטרוקים, רק סטרוקים ישרים, בשונה מהפנסל שצייר לנו ביד חופשית. שימו לב לכלי של ה-Paint Bucket Tool, נלחץ עליו, נבחר צבע ירוק, ואני אוכל לצבוע את הצורה שסגרתי. שימו לב לעוד פטנט, לפעמים הצורה שלנו לא הכי סגורה, סתם אראה לכם דוגמה. לצורך העניין, שימו לב שכאן הצורה היא לא סגורה. ואם אני אנסה, אני עכשיו לוחץ עוד פעם על Paint Tool, אם אני אנסה לצבוע אותה שכאן זה במצב סגור, אני לא אצליח. לעומת זאת, אם אני אלחץ על Close Large, הוא גם כן לא אפשר לי כרגע, אבל אם אני אנסה לסגור את זה, אני בכוונה רוצה לראות לכם מה קורה אם זה קצת פתוח ואתם בוחרים את האופציה הזאת. שימו לב שהוא מאפשר לכם לצבוע את הצורה. כלי מעולה. בנוסף, איפה שנמצא הריקטנגל טול, אם תלחצו הרבה זמן, אז כמובן יש לכם את האובל טול שראינו אותו קודם שציירנו עיגול. ושימו לב שיש את הפוליסטר. אז הפוליסטר, במבט ראשון, בכוונה איתנו צבע אדום כרגע. שנייה. אני בכוונה רוצה לראות לכם מה יקרה בבסיס. פוליסטר שציירו איתו בפעם הראשונה, אז הוא נראה כמו כלי שמצא מחומשים. אבל נכון, ראיתם לפני רגע, שם אני לחץ כרגע בפופרטיס שלו על אופשנס, אני יכול לבחור number of sides 3, ואז אני מצייר בעצם משולש. שימו לב שאם תחזיקו את שיפט, הפלאש ייצר לכם בזוויות של 45 מעלות ו-90 מעלות, ככה יהיה לכם יותר קל לשים את הזווית הנכונה של הצורה שלכם. אם אני אתן לו number of sides 8, אז מן הסתם מוצר לי מתומן. ושימו לב לעוד חלק מעניין, אם אני אלחץ בסטייל במקום פוליגון סטאר, ואתן לו 5, שימו לב מה צייר לי, כוכבים. כמו שאתם רואים, כלי נחמד ביותר לציור כמעט כל צורה אפשרית שיש. כלי נוסף שחשוב שתכירו כאן זה את כלי החץ הלבן, שאם נלחץ על צורה מסוימת, אתם תראו שהוא מסמן לי אותה בחיצים, ואז אני יכול לשנות את הצורה שלי וחלק מסוים בצורה רק על ידי לחיצה על הנקודה. כלי מעולה. כלי נוסף שיש זה הכלי של הפנטול, אני אחר כך אסביר בהרחבה עליו, אבל בעיקרון תשימו לב מה הוא עושה, הוא דומה לכלי שציירנו מקודם עם ה-Line Tool, רק שעל ידי נקודות. ובאותו עיקרון אני יכול גם לצבע אותו. חצתי על הברש טול, על הפנטול, וצבעתי אותו. כלי נוסף זה טקסט, שימו לב שהפרופרטיז שלו ממש דומה לפרופרטיז של וורד. אפשר לבחור גופן או כל דבר אחר. כלי חשוב נוסף זה כלי היד, שנותן לי להזיז דברים. ועוד כלי זה הזום. אפשר לעשות זום דרך כאן, אחורה, קדימה. או לבחור מהתפריט כאן 100% ולחזור למצב רגיל. אנחנו נזיז את היד כדי שנוכל לראות את המסך. וכמובן הפיפטה שנותן לי לבחור צבע שנמצא לי על הבמה. אני רוצה לצבוע עצם באותו צבע שצבעתי קודם. וזהו בגדול. אוקיי, אז בגלל הגבלות יוטיוב אני כרגע הולך להמשיך את השיעור הזה בסרטון הבא. אני מאמין שכאן יהיה לכם סוג של לינק שתוכלו לחוץ עליו ולעבור לחלק השני של שיעור אחד. ואני אופר שלי, וניפגש בסרטון הבא שבו אני אציג לכם כיצד המחק עובד, כיצד הכלי של הפרי טרנספורם עובד, שזה בעצם הגדלה הקטנה, ועוד כמה כלים חמודים שפלאש מציע.